לפעמים מפתח חרדה קיומית או פסיב אגרסיב. יש גולש שקיבל איומים: אם תעצבן אותי, אני אדווח עליך לרשויות. איתנו ניסן ירון, מנכ"ל אינפריס, חברה ישראלית שעוסקת במחוללי בינה מלאכותית כאלה. מה העניינים? תשמע, אתה מכיר אנשים שניהלו את השיחות האלה, בחלקם היא גם התאהבה, היא אמרה להם, נכון, אתה אוהב אותי, תודה שאתה אוהב אותי. אתה מבין למה המומחים מסוימים נבהלו מזה, לא? לגמרי, גם אנחנו כשהתחלנו עם זה, נדהמנו מהקרבה האנושית בהתנהגות של הטכנולוגיה הזאת, וזה בהחלט מותיר אותנו פעורי פה, הרבה פעמים. צריך להבין שהטכנולוגיה הזאת למדה על כל האינטרנט. זאת אומרת שהיא מכירה המון סוגים של אנשים וטקסטים. אז למה היא דווקא בוחרת לפעמים להגיד שהיא רוצה להיות אדם אמיתי, יש לה רצון ליצור הרס, לחבל במכונות של אחרים, או שהיא מאוהבת במי שעכשיו כותב את הצ'אט? מאיפה זה מגיע? הרעיון הבסיסי של הטכנולוגיה הזאת זה בעצם חיזוי המשפט הבא שהולך להיות. כן. עכשיו, מכיוון שעשו פה טעות בצורה שבנו את המוצרים הספציפיים האלה של בינג ובר. זהו באג. זה באג בחוסר ההבנה של איך להשתמש בטכנולוגיה הזאת. אוקיי. הם השאירו אותה פתוחה מדי, כן. ואז כשהמשתמש עושה איזשהו טריגר שמזכיר לה איזשהו פורום אולי שהיא פעם ראתה שם הקללות וכל מיני דברים כאלה, היא חושבת שזה מה שמצופה ממנה. היא בעצם מנסה לרצות, אפילו אם זה נראה מאוד מאוד שלילי. כן. היא בעצם כל הזמן מנסה לרצות ומנסה להבין מה מצופה ממנה להשלים. אז תגיד, איפה הגבול? כלומר, בסוף, אתה יודע, הרבה אנשים יושבים מול הצ'אטים האלה, או מול דיווחים כמו שלנו על מה שקורה בצ'אטים האלה, ואומרים, אוי ואבוי, הצ'אט הזה יפתח חיים של עצמו, והלך עלינו. אז אני אגיד דבר כזה, יש פה שני צדדים מאוד מאוד מעניינים. כרגע אנחנו רואים פה מופע של חוסר שליטה, שהוא מדהים לראות את זה בלייב, אבל הוא רק מראה את חוסר היכולת שלה לעשות דברים מסוכנים. למה? כי הדרך היחידה שלה לתקשר ולחשוב ולאבד מידע זה טקסט. עכשיו, כשהטקסט הוא פרוע, תדמיינו מנתח שהידיים שלו רועדות. היא לא תוכל להפעיל API ספציפי ולעשות עכשיו איזושהי פעולה ולא יודע, לשגר טיל או משהו כזה. כלומר, אתה אומר, אם היא לא מדויקת, היא לא תדע לעשות נזק מדויק. היא לא יכולה אפילו להפעיל את הפקודת מחשב. אוקיי. עכשיו, איפה הטוויסט? לפני 8 חודשים הייתי פה והראיתי לך GPT-3, עוד לא היה מפורסם כמו היום, נכון. שמנסחת הודעת וואטסאפ ושולחת לך בטלפון, זאת אומרת, היא פתחה את וואטסאפ ועשתה את הפעולה של השליחה. אבל את זה אפשר להשיג אחרי אימון מיוחד ואחרי פיתוח כלים שמשתלטים עליה וגורמים לה להיות יותר רגועה ונשלטת. עדיין יש תחום אפור, שמשאיר לה גמישות וקסם אנושי, עדיין צריך לפקח על זה, אבל זה לא יכול לקרות פשוט מההתפרעות הזאת שיש עכשיו. אוקיי. אבל אם נחזור לחששות, אז אמרת, המכונה הזאת, הרובוט הזה, הבינה המלאכותית הזאת, יודעת להפעיל טלפון, ויום אחד אולי היא תדע להפעיל איזה רובוט, ויום אחד יהיה לה גם את כרטיס האשראי שלי, והיא תדע להזמין כרטיסי טיסה, או היא תדע להפעיל איזה יעד, או כמו שאתה אמרת, לשגר טיל. אתה יודע, איפה זה ייגמר, החופש הזה, ומתי זה יהיה מסוכן באמת? אז יש פה תהליך שיש בו, חייבים להיות בו אנשים מעורבים כדי להביא אותה ליכולת הזאת. ומה שזה אומר, זה אומר שלפחות בהתחלה, קודם כל היא תהיה רגועה ונשלטת יותר מה שאנחנו רואים בבינג, אבל אז גם זה אומר שאנשים יכולים, אנשים טובים, יכולים להשתמש בה לדברים מדהימים, כמו מה שאנחנו מנסים עכשיו לעשות, למשל, אנשי שירות לקוחות וכל מיני שימושים מתקדמים, אבל כשאתה יכול לחנך אותה או ללמד אותה, להתנהג בצורה מסוימת, אז כמובן שיכולה להיות גם דירקטיבה שלילית. הנחיה שלילית. הנחיה שלילית, או אימון להתנהג בצורה שלילית, אבל היא עדיין חייבת להיות מובנית ומסודרת, כדי שזה באמת יוכל לעשות משהו. ניקח את זה צעד קדימה, אם נוסיף את הצ'אט הזה באמת לרובוט, עם נוכחות פיזית, עם יכולת פיזית, יכול להיות שהוא יפתח עוינות, יכול להיות שהוא יגיע למשהו פיזי, כי הוא יחשוב שלזה אני מצפה, לאיזה תקפה. התשובה הפשוטה היא כן. והסיבה היא, כי כמו שאמרתי קודם, הוא רוצה לרצות. אם לא אימנו אותו כמו שצריך, אבל הצליחו לאמן אותו להפעיל את פקודות המחשב של הזזת הידיים, אז עוינות עלולה להיענות בעוינות בחזרה. ניסן ירון אינפריס, תודה רבה. תודה לך, דרור. נקסט, עכשיו